תקשיב רגע, אני רוצה שנדבר. כן. לא, לא כן, תעזוב את הטלפון רגע, זה רציני. גם אני. איתן, מה יהיה איתך? מה יהיה כל הזמן שאתה תקוע עם הראש שלך בטלפון? למה אפשר לנהל איתך שיחה נורמלית? למה אתה לא יכול? כי אתה עדיין מתעלם? כן. טוב, אז אין בעיה, אז אני מסיימת את זה פה. אני נפרדת ממך. אני לא רוצה יותר את המערכת יחסים הזאת. זה לא עושה לא לי ולא לך טוב, ובטח שלא עכשיו, עם ההתנהגות המזלזלת הזאת. זה נגמר פה כאן ועכשיו. כן, שתיפרדי ממני. מה זה מי את בכלל? מי את? מה זה מי את? מי את? מי שתיפרדי ממני? מי את בכלל? איתן, תירגע. למה שאני ארגע? למה מי את? ראיתי איך את מדברת בכלל? מה אמרת? מה שאת שומעת. זה ממש חוצפן. אני חוצפן? כן. ולמה אתה טוב. צוחק? ככה, כי את מצחיקה אותי בהתנהגות שלך. אני מצחיקה אותך, לא כן, אתה מצחיק את אותי. מצחיקה אותי. יאללה איתן, לא בואי צריך. לפה, לאן את הולכת? שבי. תירגע. אל תיגע בי יותר בחיים שלך. תירגעי את. אל תעני לזה. אל תעני לזה. אתה ממש מצחיק אותי, כי אני ממש לא לזה. הלו. הלו רוני. איפה את? נו מה, איפה את? טוב, אני באה. לא, אני באה, ביי. לא הבנתי במה את הולכת לדבר איתך עם העמדה הזאת. מה הבעיה שדיברתי איתה? מה זה מה הבעיה? תראי איך הדסתי נראית, תראי איך היא מתנהגת. מה זה קשור שהיא נראית? היא חברה שלי, תדבר יפה. לא הבנתי, מה קורה פה? לא מה, אתה עוד פעם קורה פה שום צועק דבר. עליה? אתה עוד פעם מרים עליה יד? מי אמר לך את הדברים האלה בכלל? לא הבנתי. מה זה מי אמר לי? זה מה שקורה. לא קורה פה שום דבר. כן, אז למה אתה צועק עליה ככה? יאללה רוני, בואי הולכים. את לא הולכת, את לא הולכת לשום מקום. מה נראה לך בכלל שנוגע בה? שמה? תעזוב אותה, מה נראה למה לך? שאני אעזוב? בואי רוני.